שמעו תפילת שחרית שהם לא שמעו בחיים שלהם. הם יודעים, הם מתפללים, הם עושים צחוק, הם עושים צחוקים, אבל הם קיבלו, יראו תשובה באותו רגע, רק מהקול של התפילה של הרב ישראל גבוה. ואז בגלל שהם היו גדולים, והיה להם בעל המאה, בעל הדעה, הם היו לחיילים הטורקים ולמסחר, ויאללה, אנחנו מפה, כבר אף אחד לא נוגע את זה. בשניות, היה להם מהפך רק זה שמשוך את ה... זה היה איתו. ממשיכים פה, מדמים ונכנעים, בתורה ובמוסר עמדה 3. ומתינו בצפיית אחר לסיום תפילת ה-18. דפקו בדלת. רבי ישראל שאל, מי זה מול עצמם? והמחקר שאנחנו השיבו כרגע, אנחנו רוצים לדבר. פתח רבי ישראל במאור פנים, והשלושה נכנסו להתגלות תמורה. והחלו לשיחה על ברסלב ועל עמדות אנשי המפלאים, שאחד מהם גורם לטבריה, כדאי לגרוש ולבטוח את הדברים. סיפור, ברסלב באו לחזור של זהי, ותפעו לה על המקרה של רבי ישראל. יאללה, לבד. אתה יודע שנותנים דוחות על ההתלטלות נגד התפילה של זמנים רבי ישראל. שעה אחת הם שאלו פה כמה שאלות. הוא השיב על ראשון ועל האחרון. והם התפלאו מאוד, כמו לא שמעו דברות כאלה. על כל מה שדיברו זה היה לנתון. הם התפלאו לרבי ישראל, ואהבו אותו, התקרבו לרבנו, ותקפו את רבי ישראל על השפשת סיפור רבנו. והדבר המופלא שבמופלא, אין לו פשע ומתגן אנוש. לכוח בעולם, הוא יכול השילוב של העשיר, לקרוס וליצן. תנסו להוציא בעל תאוות ממון מהבוץ ולהביא אותו להתאבדות ובקרות הדבר הבלתי אפשרי ויבוא לפעמים של מעשה הבא הקריאה סיפור מעשי. הוא היה יוציא את כולם תשובה ואת הבעלים המון היה קשה. זה כמובן קשה. אני לדעתים שלמען השם משתתפים נפש שעלו על הפיתוח סוכנומה, כל בעיה לא שידון. והיה כאשר תצליחו לשוב בדרכים שלמען מן השמש, וידעתם מה שתשיבו, ותיסוגו מהאשים מהחזית הפתוחה של הליצנות. שזה נוגע לליצנות, גם, מסור, שנה מבדילה בנפסות לדמיון ודמה באמת ולשון, והיה לו מסירות נפש. שהרבה נפשות בישראל שקוראים אותם השם יתברך. זה לא לדעת המחזות של אותם שתורפים. פעם אחת היה במאסר,